הבוקר, כלומר בלילה מאוחר בארצות הברית, בוושינגטון פוסט, אחד משני העיתונים החשובים ביותר בארצות הברית, התפרסמה ידיעה מרתקת של איגנציוס, אני לא זוכר את שמו המלא, שם כזה מוזר, מהכתב הבכיר שלהם, המדיני, מומחה לישראל, והוא מספר שגלנט, האלוף גלנט יש לומר, בשהותו עכשיו בארצות הברית הציע פתרון. הפתרון שהוא מציע, חלוקת, גלנט הציע, אני לא יודע בשם עצמו, בשם ממשלת ישראל כל זה לא ברור, אבל הוא הציע לפני האמריקאים את הפתרון. חלוקת עזה ל-24 אזורים עירוניים נקרא לזה, ומין קנטונים קטנים כאלה, מינוי לאט לאט מושלים בכל הקנטונים האלה, בשלב ראשון צה"ל עדיין מושל שם, אבל לאט לאט צה"ל הולך ומוסר את השלטון לידי האזרחים השולטים שם, ועדיין אנחנו נכנסים ויוצאים כשצריך בשיטה בעצם כפי שזה קיים היום, ואני רוצה לדעת מה, שוב, פשר החיוך על שפתיך. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. אני כל פעם מתפלא על גלנט מחדש, אני מוכרח להגיד לך. איזה אזרח היום שחי בעזה, חמאסניק, אם הוא לוחם או לא לוחם, יהיה מוכן להיות הבוס של קנטון כזה, ירצחו אותו ואת משפחתו בשנייה. הוא היה יכול להציע הצעה שאם הוא היה יכול להיות שם השנה, כמו שאני אמרתי, עם כוחות שנמצאים בשטח, לא שיוצאים ונכנסים אלא שם, ובאמת נותנים הגנה אמיתית לכל מי שיקח אחריות. אי אפשר לתת הגנה, הם ירצחו אותו בכל לא מקרה. משנה. איך נותנים הגנה? אם אתה תצליח בשנה, השנתיים, לרדד אותם בצורה מאוד אמיתית, מאוד קשה, כולל להרוס להם את המנהרות, ואחסום את הציר פילדלפי מכל האמצעים, ולייבש אותם, אז יש אולי סיכוי שתיקח מישהו שיעיז בך לעמוד שם. היום אין לזה שום סיכוי, זה לא נראה באופק, ירצחו את כולם, זו הצעה שאין לה שום יכולת אני אוסיף עוד נדבך. בתוך ההצעה שלו, הקמת קונסורציום בינלאומי, שבעצם ההצעה הזו רצה כל הזמן, אבל אצלו זה מורכב מכמה חטיבות, שכוללת את מצרים, אלי דקל לדבר דברים קשים ביותר נגד הרעיון העוועים הזה, גם אני חושב שזה... מצרים לא תסכים לזה. לא רק שלא תסכים, גם היום היא לא מסכימה. אף אחד והיא לא. צד בעניין בכלל. אבל אף אחד לא מסכים לזה, זאת הבעיה. אז הוא מדבר על הקונסורציום שיורכב מכמה ממדינות המערב הדמוקרטיות, גם סעודיה בעסק, גם האמירויות, ואינני יודע מי. אני רוצה להגיד לך שמה שעושה ביבי, הרצי הלוי וגלנט, הם מנסים להרוויח זמן. מבחינתם, כל רעיון שגם שהוא פשוט אווילי, זה מאפשר להם להגיד, הצענו, הזמן עובר והמלחמה ממשיכה, ללא שום תכלית וללא בניית הצבא למלחמה הגדולה. הוא כל יום שני ושלישי מאיים על הלבנונים, שהוא יחזיר אותם לתקופת האבן. כולנו זוכרים כיצד הוא אמר שכבשנו את כל עזה ואנחנו שולטים במנהרות והם בורחים במנהרות וסנואר זה עוד עניין של זמן הוא כבר לא יודע איפה להתחבא. כל הזמן ממציא איזה רעיונות שאין להם שום בסיס במציאות, אבל הוא מרוויח זמן. הוא הציע. עם ישראל אומר, וואו, האדיוטות ועם ישראל אומר, וואלה, אדם חושב. אין איזה שום בסיס אמיתי, אין שם שום הצעה. הדבר היחידי אם הוא היה מציע, שהיה יכול לעבוד זה להגיד, חבר'ה, אנחנו מפסידים, בואו כרגע נתארגן שנה, נקים צבא שיכול להכריע, שישאב שם עם עוד כמה אוגדות לאורך זמן, ואז לחסל אותם לגמרי. כל הצעה אחרת זה פשוט בלוף אחד גדול. יואב, תודה רבה לך. שוב אתה תורם, אני אישית ובשם הערוץ ובשם היושבים מעבר לקונטרול, אנחנו מודים לך. וצריך לומר שהוא גם חבר היחידה, היחידה זה המועדון שלנו, הנה הזדמנות להזכיר את המועדון, החברים שלנו, שיש בו כל טוב, זה לא רק חברות, אלא חברות ותמורה נהדרת. אני גם לא יודע על מה אמרת שאתה מתפלא, אבל התפלאת על, כבר לא זוכר. מה עוד צריך להיות? מה עוד צריך להיות? אני כל הזמן אומר. אני מתפלא על פי ידך. אתה אמרת על משהו שאתה מתפלא, בטח על האלופים, על התקציב, תתפלא על משהו. לא, אני מתפלא על ההצעות של גלנט, על זה אמרתי עכשיו לאחרונה. ומה עוד צריך להיות, וצריך לעשות, אני אומר כל הזמן. אוקיי.
טוב, אני רוצה, נראה אם יש עוד משהו שאני אדלה מפה. טוב, שמע השאלה, האלוף בריק, איראן מאיימת בהשמדה כוללת על ישראל. האם אתה דוגל בשימוש נשק יום הדין במקרה הצורך? הוא מתכוון לפצצת גרעין, תשובה קצרה, אני יודע שהיא תהיה קצרה, כן, מה אתה רוצה להגיד? אחר כך אני אמשיך. תראו, היום בעולם, כל מי שיהיה הראשון בנשק גרעיני, צריך לצפות שיפול עליו נשק גרעיני גם. פוטין, שהוא מעצמה שאיים, שישתמש לא עשה את זה מההבנה שאם הוא יעשה את זה, אפילו עם פצצת גרעין טקטית קטנה, שיכולה להשמיד עיר ולא מדינה, אזי הוא יהיה מטרה לעולם כולו, כולל ארצות הברית, ותהיה מלחמת עולם שתחריב את העולם כולו. והוא לא עשה את זה. ברגע שישראל תשתמש בפצצה גרעינית, אם יש לה, כנגד מישהו, זה אין בכלל אפשרות אחרת שאנחנו נקבל את הפצצה גם על ראשנו. זה מה שנקרא תמות נפשי עם פלישתים. לא מציע לאף אחד ללכת על זה. והתשובה הזו הייתה תשובה קצרה. ועכשיו השאלה הבאה. יש עוד סוגים של, נקרא לזה, נניח, הפצצה הנבנית והולכת, המדוברת, אני לא יודע מה מצבה. ניאוטרון, מה שאתה קורא. נכון, איך ידעת, איציק, איך ידעת? בוא תסביר מה זה. ואיפה זה עומד אם אתה יודע? אני יודע להגיד שמדובר על יכולת לזרוק פצצה שהיא לא מחריבה בתים והיא לא הורגת אנשים. אפילו בית אחד לא. לא, הורגת אנשים כן. היא לא הורגת אנשים. אלא היא פוגעת בכל תשתית הדיגיטלית, האלקטרונית של מחשבים, של תעשיות. זה משתקת את הכל. משתקת אותם להרבה מאוד זמן, כך שבעצם כל היכולת הטכנולוגית הולכת פייפן, ואי אפשר לא לראות טילים ולא לייצר טילים, ולא לעבוד עם מחשבים. עכשיו, הטענה שיש כבר יכולות פיתוח ויש יכולות וטכנולוגיה. למי? אומרים שגם לישראל, אבל אני לא יודע להצביע על זה בצורה חד משמעית. ארצות הברית, רוסיה, סין. כן. השאלה איפה זה עומד מבחינת היכולת לייצר ולבצע. אין לי על זה מידע. טוב, אם היה לך היית מדבר? לא. אוקיי. נקרא לזה אין לך מידע. ואני רוצה לשאול אותך. קודם כל, בתורת המלחמה בכלל, ההיסטורית ועד ימינו, כל נשק בשלב מסוים מופיע הנשק הנגדי. נכון. אין מה לעשות. נכון מאוד. ולכן שבונים נשק והוא קיים כבר, מיד צריך לרוץ, כבר רצו מראש. לא צריך לחשוב מראש קדימה, וזה לא עושים היום. זאת הבעיה של צה"ל, ושהוא לא חושב קדימה, הוא חושב על פתרונות לעכשיו. תוך כדי היישום של הפתרונות והשקעה של מאות מיליונים, אנחנו בעצם נתקלים כבר באמצעי שיכול לסכן את הפתרון שאנחנו מובילים, אבל אז יש לנו בעיה עם החברה שמייצרת, שאומרת, תנו לנו להשלים את הרווח שלנו לפני שאתם נכנסים פתרון אל המדף, ואז אנחנו בעצם לא מסתכלים על ביטחון המדינה, אלא יש כאן אינטרסים כלכליים שפוגעים באינטרס של המדינה. ואת הביקורת הזאת אתה משמיע באופן עקבי מאוד, שאין פה שום חשיבה עתידית, ואין פה חשיבה אסטרטגית. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך על הנשק הזה, שזה נשמע לי נשק יום הדין, לא פחות מנשק יום הדין של פצצה גרעינית, רק שלא נהרגים מיליונים והאדמה לא מושחתת ואני לא יודע מה. אבל תגיד לי משהו. הרי ברגע שאנחנו נניח בידינו פצצת נויטרון, או זמן קצר או אחר גם לאויבים שלנו יהיה. כשאנחנו נשמיד... אם אנחנו נהיה הראשונים, יהיה להם קשה לבנות את שלהם, זאת הנקודה. למה? הם יבנו, אנחנו עוד לא נשתמש, הרי פה השאלה, תראה, אנחנו נמנענו מליזום יוזמות. תראה, ההבדל בין פצצה גרעינית... טוב, אז תציג את השאלה שלי, לא אכפת לי, הבנת את השאלה, תציג אותה. ההבדל בין פצצה גרעינית... השאלה, תציג אותה את השאלה. אני רוצה להגיד שההבדל בין פצצה גרעינית, שכאן העולם דוחה את זה מכל וכל, ומי שנכנס לזה מאוים בעצמו, אם אכן זה הפצצה שמדברים עליה, ניוטרונית, שהיא יוצרת... הרס התשתית האלקטרונית. הרס התשתית הטכנולוגית, אבל לא פוגעת באנשים, אז נראה לי שמבחינת אמנת ג'נבה זה יהיה מותר לעשות. נכון. אם תשאל אותי, האם זה קיים היום בידיים של מישהו? אני שואל את השאלה, אם פוטין מחזיק כזה דבר בידו, אז למה הוא לא ישתמש בזה? זאת שאלה מאוד טובה. זאת אומרת, אני אישית, תחושתי, אולי אני טועה, שעדיין זה לא מבצעי. זו דעתי, אבל זה לא על סמך ידע. טוב, קודם כל, יואב צריך להודות לו שוב. שמע, אדם תוך תוכנית תורם פעמיים. וואלה, כל תראה, הכבוד. אני
מודיע לך, זה מרגש אותי כל פעם מחדש. כותב כך, תגיד לי אם זה נכון או לא, אני לא יודע מאיפה האינפורמציה, כותב יואב, פצצת נויטרון, הוא כנראה מדבר על הידע ולא על הפצצה עצמה, כי אם הייתה פצצה כולן, אתה ודאי אתה יודע את זה, קיימת עשרות שנים, זה נכון? הידע קיים עשרות שנים. אני יודע שעכשיו מפתחים את זה, יואב, אני לא יודע מאיפה אתה מביא את הידע הזה. תראה, אם זה היה עשרות שנים, אז נשאלת את השאלה למה ישראל לא השתמשה בזה עכשיו. אוקיי, אז אני רוצה לחזור על השאלה שככה ברחת לי ממנה. זו מין פצצה שנראית לי פצצה טוטלית, נכון? זה נשק טוטלי. לא הורג אנשים, אבל בימינו, ללא עולם המחשוב, אין כלום, הכל משותק. נכון. הכל. נכון. אז אם לשנינו יש את הפצצה הזו, אנחנו זורקים עליהם, הם זורקים עלינו, ונגמרה המלחמה, בסוף נגמר. מה הלאה? זה כמו שחמט, מה עושים הלאה? איך תראה, אני פונה עכשיו לאסטרטג, תראה, אני מאמין. מה הלאה? תראה, מה הלאה? אני מניח שכבר יש מי שחושב איך לנטרל פצצה כזאת. הרי מה שקורה בעולם שלנו, מי שחושב רחוק, וזה אצלנו לא עושים אף פעם, הוא מסתכל על האיום הבא, על האיום שהוא מכין עכשיו. ועל האיום שהוא נותן עכשיו תשובות, שבעוד כמה שנים הוא לא רלוונטי, וצריך כבר לחשוב קדימה, ולתת למפתחים דמץ, דרישה מבצעית, שלא יסתכלו רק על מה עכשיו, אלא מה יהיה אחר כך, וליצור מערכת שכבר תיתן תשובות למה שהולך לבוא בעתיד. וברגע שאתה עושה את זה, אתה תמיד נמצא צעד אחד קדימה, ולא צריך תוך כדי הפיתוח, תוך כדי היישום, על הדברים שעכשיו ללכת לדבר אחר, שלעתים הוא נמצא על המדף, אבל אתה לא יכול להכניס אותו. משום שהחברה האזרחית לא מוכנה שתעשה את זה. ולכן אני אומר, לכל דבר יש גם פתרון, אבל פתרון שצריך לתת תשובה בהמשך, ולחשוב על זה, כי מי שלא חושב על זה לא מגיע לזה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.